פתח לאופטימיות למרות ואולי בגלל הפער ההולך ומתעצם בין עשירים לעניים. הסיפור של מתנדבים עמידים ומצליחים התורמים מזמנם למען הצלחתו של הדור הבא החלש, זה שאין לו. כתבתה של אורלי וילנאי פדבוש. טלי היא אדריכלית, אודי איש עסקים, קרול בעלת חברת השקעות. לכל אחד מהם סדר יום עמוס, הצלחה כלכלית שמאפשרת ניתוק מהחברה. אבל הם מתייצבים בכל שבוע בבתי ספר, מלמדים בהתנדבות תלמידים מתקשים או תלמידים מוכשרים נטולי תמיכה כלכלית. מנסים בכוח השכלתם וכישוריהם ליצור כאן שינוי. שוויון הזדמנויות זה מה שיוצר חברה בריאה ונכונה. זה מילים מאוד גבוהות, אבל מישהו צריך לתרגם אותם, ללבוא לכאן ולשבת איתם. באמת היום אנשים בחברה אכפת להם, הם רוצים לתת ולא לתת תרומה ולשכוח ממנה. הם רוצים להשקיע במקום שהוא יהיה הכי משמעותי לקידום הילדים ולקידום החברה שלנו. זה החל ביוזמה פרטית של אודליה, ועכשיו עמותת פוש לשוויון בחינוך פועלת ב15 בתי ספר באזורים חלשים. 65 מתנדבים מסייעים ליותר מ300 תלמידים. 3 שעות בשבוע יוצרות את ההבדל בין חברת הפערים של היום לחברה הסולידרית של פעם. אנחנו לומדים בצורה מאוד מיוחדת. אנחנו רק בשבוע שעבר עשינו בחינה עם מוזיקה ועם שוקולד שהבאתי, והבחינה הייתה באווירה מאוד נעימה. זה עזר? כן. כמה קיבלתם? 28. יש גם צד אופטימי לתהום הכלכלית-חברתית שהפכה קטליזטור ליוזמות של תרומה לקהילה, כמו זו שהביאה 1,500 סטודנטים בסוף השבוע למסיבה בלבן, יוזמה סטודנטיאלית שכל הכנסותיה קודש לעמותת אלם המסייעת לילדים בסיכון. מתברר שעוד יש סיבות לחגוג. קשה להגיד שיש אופטימיות, ולא שאנחנו אלו שנציל, אבל אם כל אחד יעשה טיפה בחלקת עולמו הקטנה, אולי נצליח, אולי.